שמתם לב שבזמן האחרון כולם מתנצלים? לואי סי קיי, ליידי גאגה ואפילו אדל. הכנות, הישירות והאותנטיות הפכו למוצרים הכי מוערכים שנשארו ועברו איתנו גם לעולם הדיגיטלי. בזכות הטכנולוגיה, ההתנצלות הפכה להיות ישירה יותר. לא דרך מתווכים כמו סוכנים ויחצנים, אלא דרך השחקן או הזמרת מולנו ישירות בפיד. אנחנו רואים את האנשים הכי מפורסמים בעולם מבקשים סליחה, וההתנצלות מתקבלת אצלנו כאמינה ואמיתית יותר. הזמרת אדל התנצלה כשהיא מנוזלת וללא איפור על ביטול ההופעה שלה, וחשפה כי היא סובלת מבעיה רפואית שמאיימת לה על המשך הקריירה. גם ליידי גאגה נאלצה לבטל הופעה בגלל מחלה, וכפיצוי הודיעה בטוויטר שהיא מזמינה פיצה למאות מעריצים שחיכו לה מחוץ לבית המלון. לאחרונה אנחנו יודעים גם לוידויים של סלבס שמתנצלים על ההתנהלות הבעייתית שלהם. הכוכבים הללו מנסים למזער נזקים ויודעים שרק תגובה מהירה, כנה, תוכל אולי להשפיע על השיח השלילי סביבם שמתפשט גלובלית בתוך שעות. מי שלא מתנצל ומהר, בעצם מסמן את ירידתו הסופית מהבמה. כמו קווין ספייסי שפוטר בערך מכל הפרויקטים שהיה קשור אליהם. ויש כאן עוד דבר. בעידן טראמפ, שהמציא את המושג פייק ניוז, אנשים מפורסמים טוענים לא מעט שהתקשורת מסלפת את דבריהם. הרשתות החברתיות מאפשרות להם להעביר את המסר לקהל בלי התיווך של התקשורת. מדובר באקט שיכול לעלות את רף האמינות של המפורסם, כזו שיוצרת קרבה אינטימית בעולם וירטואלי. כי נכון שהקדמה חשובה לנו, אבל לנו כבני אדם, אוויר, מים ובעיקר כנות ואנושיות הם אלה שיקבעו האם נשרוד כאן יותר זמן או פחות. הרי מה אנחנו רוצים ללמד את כל המכונות המתוחכמות האלה סביבנו לעשות? ללמוד אותנו, את הרגשות שלנו ואת ההרגלים שלנו. נדמה שמרוב שאנחנו כל כך עסוקים בעולם הדיגיטלי, שכחנו לשאול את עצמנו את השאלה החשובה באמת. מה זה אומר להיות בן אדם בעולם הדיגיטלי?